לאחרונה גיליתי, לאחר שעשיתי סרטון, הגנה מפני קרינה על הראש. יום לפני כן, יותר נכון. בקיצור, אני מגלה שהמסך המחשב שאני מקרב את היד אליו, הוא פשוט מאוד מרגיש איזה מין זרמים כאלה חשמליים שעוברים מן המחשב אל היד שלי. אותו דבר התברר לי גם בטלוויזיה, גם כן אותו דבר. אז אמרתי, אולי אני אעשה, אני אקח את הנייר כסף הזה שאני השתמשתי אז בסרטון הקודם, ואני אנסה לקרב את זה אל מול המסך. אני מנסה לקרב, ואני מגלה לאחר מכן שאת הזרמים שהיו לפני כן אינם. אותו דבר עברתי לטלוויזיה. גם שם התברר שאותם זרמים שהיו פולטים מהטלוויזיה אינם. אז אולי זה דבר טוב. בדבר פשוט כזה שאפשר לנטרל את הזרמים. אז כדאי באמת, זה רעיון נהדר. השאלה עד כמה שזה נכון, אבל לדעתי נראה לי דווקא מתאים. אפשר לחקור. אז בינתיים מי שעושה את זה, שום דבר לא יכול לקרות. שום דבר לא קרה עד עכשיו. בינתיים הכל תקין. אני מאחל לכם הצלחה בעשייה. תהיו לי בריאים.